עכשיו לסיפורה של סמדר אונה מקיבוץ איילת השחר, שסובלת מתסמונת נדירה הפוגעת בתפקוד ידיה ורגליה. סמדר זקוקה לסיוע כדי לבצע את הפעולות הבסיסיות ביותר. תרופה עדיין אין לה, רק קשיים בירוקרטיים יש לה בשפע. אייל געתון כתבתנו פגשה אותה. סמדר אונה מאיילת השחר מנתחת מערכות מידע במקצועה, ידעה ימים יפים. עם משכורת של 14,000 שקלים, בעל וילדה קטנה. אלא שהמציאות הנוחה נגמרה ברגע אחד. סידרתי פרחים בחתונה, ונפלתי מהבמה של החופה. ומאז שתי הידיים שלי לא שבו לתפקד נורמלי. ולא רק הידיים. התאונה גרמה לתסמונת נדירה להתפרץ בגופה. פיברומיאלגיה קוראים לזה, ולוקות בה בעיקר נשים אחרי טראומה פיזית או נפשית. היד שלי מהצד הרפואי שידעו לזהות את רמת החומרה הנוירולוגית, שאם ידעו לדעת אותה אז ידעו אולי לטפל בה. ונכון לעכשיו לרפואה המערבית אין מענה. הלוקים בתסמונת סובלים מכאבים שונים, נדודי שינה קשים וחולשה עד די קושי לתפקד. אחת שאני אשאר בלתי עצמאית. שלא תחזור לי עצמאות, שגם את הקצת שאני יכולה לעשות עכשיו, שגם את זה אני אאבד. למה אני פה מטפלת צמודה? גם אני שואלת. יש לי חלום שאני מקווה שאולי ביטוח לאומי יאשר אותו, זה ללמוד משפטים, לעזור לאנשים כמוני להתמודד. ואנשים כמוה יש מעט. והבירוקרטיה אינה מקלה על הסבל. סמדר זקוקה לקצבה חודשית, דירה מותאמת ורכב מונגש. ביטוח לאומי ומשרד הבריאות לא נותנים לה מענה, אפילו לא למעלית, בשביל לצאת החוצה לרגע. אני כבר חודש בבית, כמעט אף אחד לא נכנס לפה. הבת שלי, הקוביד כל הזמן עליה. מה משמח אותך? מה משמח אותי כרגע? לראות את הבת שלי מחייכת. זה לא קורה. אין לי הרבה דברים משמחים עכשיו. אין לי משמחים כי... אני כבר חודשים במצב כזה. כן, תגובות לעניין הזה. בביטוח הלאומי טוענים היום כי הגברת אונה ממצה את זכויותיה. בכל חודש, הם אומרים, משולמת לה קצבת נחות מלאה וקצבה לשירותים מיוחדים, הכוללת ניידות בבית, לבישה, רחצה, אכילה והיגיינה אישית. בנוגע לנושא הנגשת ביתה של גברת אונה, יש לפנות למשרד הבריאות, כך לשון התגובה. כאמור, סמדר לא טוענת כי היא לא מקבלת קצבה, אלא מלינה בנוגע לסכום הבלתי מספק שמועבר לה. נגיד גם שממשרד הבריאות נמסר כי מחלתה של הגברת אונה אינה נמצאת ברשימת התסמונות המאושרות לטיפול. לרופא המטפל נשלחה תשובה, אומרים שם.